אבל גם שהוא קיצוני ברמה החיצונית, אין על מה לדבר איתו בכלל, הוא פועל כאילו בצורה מטורפת, הוא בגלל תסביכים רגשיים שלו עם עצמו, הוא הולך להקצין, וזה כאילו ההקצנה שלו היא לא מגיעה במקום אמיתי. אז גם יש פה תאריכים של ההקצנה, באופן כללי, גם יש תאריכים של הצביעות, שהוא כאילו קיצוני אבל הוא לא באמת כזה, והצביעות הזאת יוצרת חוסר נוחות כאילו של מישהו שמעמיד פנים לך, ודבר נוסף, בגלל שזה גם העמדת פנים, אז גם הקיצוניות הופכת להיות יותר קשה. כי אם זה קיצוני שהוא מדבר מתוך הממות, אתה יכול לדבר איתו, אבל אם זה קיצוני שהוא מדבר מתוך הצורה, אתה יכול לדבר איתו. כי אין כאילו אין בסיס לשיחה. אתה מבין מה אני אומר? בא הזמן, מה קורה לבן אדם להרגיש חוסר נוחות? כשאתה אומר שאתה מרגיש חוסר נוחות, מה השכל שבדבר? מה יכול לגרום לבן אדם להרגיש חוסר נוחות? חוסר נוחות נגרם כאשר אתה מרגיש מאוים, מרגיש צמצום, אתה מרגיש שאומרים לך שאתה מחויב למשהו, מחויב ולא אפשרי, כשמצמצמים אותך, כשמגבילים אותך, כשמגדירים אותך, כשמכריחים אותך, כשמשעבדים אותך, כשלא מקבלים אותך איך שאתה. בסדר, עכשיו הרי שבן אדם הוא מקצין, בעצם מה המשמעות של הקצנה? הוא אומר לך, זאת האמת ואין בלתה. שהוא אומר לך, זאת האמת ואין בלתה, אז בעצם הוא לא מקבל אותך. ואיפה הרחם של ההחצנה? גם כן זה אומר שלא מקבל אותי. עכשיו, ההחצנה שלו היא של הקצנה. זאת אומרת, קודם כל הוא מחצין את ההקצנה שלו, אבל בנוסף לכל זה, יש פה עוד דבר שמפריע, שזה כאילו רק סוג של צביעות כזאת, ויכול להיות שבאופן עקרוני, אתה מרגיש לא בנוח ליד אנשים צבועים. למה? אולי כי זה מזכיר לך שאתה צבוע, בדברים שלך, יכול להיות שגם אתה צבוע, כאילו מזכיר לך, ותורם בו את החסרונות שלך, גם יכול להיות. בבית מסוים, אתה צריך להרגיש יותר בנוח, ליד בן אדם שההקצנה שלו היא רק חיצונית. כי אתה יודע שהוא לא באמת מתכוון לזה. בבית מסוים, אם ההקצנה היא רק חיצונית, זה אומר שהוא מקבל אותך יותר למישהו שמקצין ברמה הפנימית. מה אתה חושב? למה לך זה גורם להרגיש לא בנוח? אני חושב שכאילו זה מזכיר לי את גם את החצנה שלי. זה מה שאמרתי, החסרונות שאתה רואה פה הם בעצם שיקוף של החסרונות שלך. זה מה שאני מרגיש. אתה כאילו אומר, למה אתה צריך להזכיר לי שאני כזה? כן. כאילו, אם נגיד אתה מסתכל במראה על עצמך, אתה נגיד רואה שאתה צבוע באופן יחסי, אתה כאילו מעלים עין כזה. אבל עליו לצורך העניין, אתה לא יכול לראות, כאילו זה בולט מדי שהוא צבוע. ואז כאילו אתה זה דוחף, ואז כאילו כל פעם שאתה רואה שהוא צבוע, זה כאילו מזכיר לך שגם אתה צבוע. אז זה מלחיץ אותך. כן, אבל מה שראיתי, כאילו זה נקודות שאני מחפה, נגיד ההקצנה זה דווקא יש משהו שאני מחפש. אני מחפש את זה. כן, לומר זאת ההחצנה אין לך. כאילו ההקצנה נגיד. שאני מחפש ואין לי אותה. ולא יש, אבל אני חושב שאין לו באמת. כן, אוקיי, אבל לומר זאת ההחצנה, זה מה שאתה לא מנסה להתרחק ממנו. כן, אבל גם ההחצנה אני מרגיש בשום מקום כי... כי בסוף אני מרגיש גם אני גם מחצין. אני גם מחצין. ואז אני חושב, כאילו אם אני בן אדם פרווה נגיד, אז כאילו זה... מומעם. אבל כשאני אומר כאילו שמישהו כזה חריג, זה כאילו זה מעורר בתוכי את ה... ואז השאלה שלי, אז איך אני מטפל בזה? קודם כל, איך אתה מכיר בזה? מה זאת אומרת, איך אתה מטפל בזה? איך אתה מטפל בזה? או על ידי שלא תהיה קיצוני בכלל, או על ידי שלא תהיה צבוע בכלל, או על ידי שתקבל את זה באופן שלם שאתה צבוע. או שלא תהיה צבוע בכלל, בוא נגיד על ההחצנה. אתה רואה אותו, אתה נזכר שאתה צבוע. נגיד. אז או שלא תהיה צבוע בכלל, או שתקבל את זה שאתה צבוע. בשניהם לא יהיה לך קונפליקט, ואם אין לך קונפליקט, אז לא אכפת לך שהוא צבוע.
או שאני לא, שאני, אני לא... או שלא תהיה צבוע בכלל. הלאה. ואז מה, מה, ואז לא מפריע, ואז אתה לא כועס על זה שאתה כזה, ואז לא אכפת לך שגם הוא כזה. או שתקבל בלב שלם את זה שאתה צבוע. כאילו תהיה שלם עם זה שאתה צבוע. כאילו תראה, מה מפריע לך? שאתה גם צבוע באופן יחסי, ואתה גם כן מספיק אמיתי כדי לא לקבל את זה שאתה צבוע. אתה כאילו נמצא, אתה רוקד, אתה גם צבוע, אבל לא עד הסוף. יש בן שהוא צבוע, אבל בלב שלו יש לו סורם מצפון, אז כאילו הוא צבוע, אבל לא עד הסוף צבוע. אתה צריך להיות צבוע, לא להיות רק צבוע. ואז במובן שאתה מקבל את זה, שאתה כאילו כל כך צבוע, שאתה אומר לך יסוע ואתה אומר, אני צבוע וזהו, כך אני מקבל את עצמי, בלי שאלות. ואז אתה מקבל גם הוא צבוע, כל אחד צבוע בזה שום בעיה. או, אם נגיד היית יודע שזה משחק, נגיד היית יודע שאתה בתוך במה של תיאטרון וזה משחק, אז הוא אמר, תראה איך הוא משחק יפה, איך הוא מעמיד פנים. היית יודע שזה רק משחק. למה? כי אתה שלם לזה שאתה צבוע. אבל היית אומר, לא, למה הוא מעמיד פנים? זה לא משחק, הוא צריך להיות אמיתי. אה, מה, אתה לא מבין שזה רק משחק? זאת אומרת, אתה לא שלם זה שאתה צבוע, ואז, ובנוסף לכל אתה גם כן צבוע, דיינו, הלב שלך הוא חצוי. אתה גם בעד הצביעות וגם נגד צביעות. עכשיו, אם היית רק נגד צביעות, אז היית איש אמת לגמרי, ואז לא הפכה לך שהוא צבוע. ואם היית איש שקר לגמרי, או אם היית איש אמת לגמרי בכיוון ההפוך, זאת אומרת, בעיה, אני מבחינתי צבוע, וזה אני וטוב לי עם זה. אז מה הופך לך שהוא צבוע? שיהיה צבוע גם. אתה צבוע בשלך, הוא צבוע בשלו. אבל אתה לא מספיק צבוע כדי להיות רק צבוע, ולא מספיק איש אמת כדי להיות לא צבוע בכלל. אתה מבין את הכוונה? כן, כן. עכשיו, איך אני... איך אני מטפל בזה? קודם כל, תכיר את הבעיה. תבדוק מה האמת. מי החליט? מה זה צבוע? בוא נתבונן. מה זה צבוע? מה זה להיות צבוע? מה זה להיות צבוע? מה הפירוש של אדם צבוע? מה זה צבוע? מה זה אדם צבוע? מה זה אומר אדם צבוע? מה זה אומר? שאין תוכו כברו, שאין פי ולימו שווים, נכון? יפה. אבל מה השכל שוב הדבר? שבעצם אתה אומר, יש אמת אחת, פנימית, ובעצם החיצוני הוא לא משקף את האמת הפנימית, נכון? יפה. אבל זה גם כסוג של צביעות. המחשבה הזאת להגיד למישהו שהוא צבוע, זה בעצמו צביעות. למה? אתה באמת יודע שיש הבדל בין אמת לשקר? זאת אומרת, אבל אני יודע שהוא לא מתכוון לזה. כן, באמת, למה? מה? כי אם הוא בלב שלו שונא אותך והוא אומר לך שהוא אוהב אותך, הוא צבוע. בוא נגיד ניקח דוגמה בן אדם שהוא שונא אותך, הוא אומר לך שהוא אוהב אותך. נגיד בן אדם שאתה יודע שהוא מחבל לך, נגיד שהוא מנסה לגרום לך נזקים, אתה יודע את זה בוודאות של 100%, והוא מתחפש ובא כאילו, מאמין בנים כאילו הוא אוהב אותך. אתה חושב שהוא צבוע, נכון? אבל למה אתה חושב שהוא צבוע? כי במוח שלך, אתה רואה שני תהליכים, שאתה אומר אחד נוגד את השני, ואתה אומר, רגע, אבל אם הוא כזה, אז למה הוא כזה? ואם הוא כזה, אז למה הוא כזה, נכון? יפה. אבל מה האמת? האם אתה בכלל בטוח שיש הבדל בין ההפכים? אולי זה שהוא אוהב אותך, אולי זה שהוא אומר לך שהוא אוהב אותך, זה לא סותר את זה שהוא מנסה לגרום לך נזק. אולי הוא גורם לך נזק מתוך זה שהוא אוהב אותך. ואולי זה שהוא אומר לך שהוא אוהב אותך, זה מתוך זה שהוא שונא אותך. אולי זה בכלל חלק מהנזקים שהוא מנסה לגרום לך, שהוא גם אומר לך שהוא אוהב אותך? לא, בוא נעתיק את זה על עצמי. כי עיקר הבעיה... מה זה אומר? כן, אני מבין, אבל... זה להעתיק את זה... כל מקום שאתה חושב שאתה צבוע, זה בעצם במקומות שאתה חושב שפיך ולמך אינם שווים. נגיד, שאתה אומר משהו ואתה לא מתכוון אליו בלב שלם, נגיד, שאתה עושה משהו ואתה לא שלם איתו. נכון. יפה, אבל זה עצמו צביעות. גם להגיד שאתה צבוע, זה עצמו צביעות. כי אתה בטוח שאתה צבוע? אם אין הבדל בין דבר להיפוכו, אתה גם לא יכול להיות צבוע. המהות של צביעות זה בעצם שיש הבדל בין המהות לצורה, שיש הבדל בין הפנימי לחיצוני. נכון. נגיד, אתה אומר, תראה איזה צבוע אלוהים, הוא כלום והוא נראה כאילו משהו. תראה איזה צבוע המציאות, המהות שלה זה כלום והיא מתחזה לנו בצורות. גם המציאות היא מאוד צבועה. הצבועה הכי גדולה בעולם זה המציאות, שהיא בעצם כלום, והמהות שלה זה כלום, היא עצמה כלום. אף על פי כן היא מתראה אליך דרך אין סוף צמצומים. היא כאילו אין במקום בזמן,
והיא מתלבשת בתוך מקום וזמן, אין תוך עוקב ארון. למה בחיצוניות שלך נראה שיש לך הרבה מקום וזמן אם בפועל אין לך מקום וזמן? למה? אם אין לך מקום וזמן, שלא יהיה מקום וזמן בכלל, ואם יש מקום וזמן, אז למה במהות שלך אין מקום וזמן? אבל יש פה שני הפכים, כי במהות אין מקום וזמן, ובצורה החיצונית יש אין סוף מקום וזמן, זה לא שיא הצביעות. שאתה כאילו בא למציאות, או כנראה פשוט יש לה אין סוף מקום וזמן, אז אתה בודק, רגע, אבל אני חושב שזה בכלל כלום, זה בלי מקום וזמן, אז איך יש מקום וזמן? זה כמו אלוהים נגיד צבוע עליו, ובצד אחד הוא משדר לך שהוא מאוד אכפת לו מה קורה. תראה, יש לך נגיד חוקי פיזיקה. אז מצד אחד, אם אתה שואל, האם אתה חושב שלאלוהים אכפת מה קורה, למציאות אכפת מה קורה, אתה אומר, כן, עובדה שיש חוקי פיזיקה שהם לא משתנים, אבל מצד שני, אתה יודע שבאמת בתוך תוכו, לא אכפת לו מה קורה, לא יכול להיות שאכפת לו מה קורה, כי אין אצלו שינוי בדבר להיפוכו. אז זה גם כצביעות, למה אתה מעמיד פנים שאכפת לך אם באמת בתוכך לא אכפת לך? אתה מבין את הכוונה? גם המציאות היא מבוססת על צביעות, כל הקיום הזה הוא תלוי בצביעות. אז או שלא תהיה צבוע בכלל, ואז אתה הולך לאין שכל, אפילו לחשוב שהשכל נכון, גם זה סוג של צביעות, איך אתה יודע שזה נכון? אולי זה לא נכון, למה אתה צבוע? למה בלב שלך אתה בטוח שהשכל צודק? לא, אז למה אתה מדבר כאילו הוא צודק? למה אתה מדבר כאילו מחויב? כשאתה אומר על דבר הזה, דבר וזה היפוכו. זאת אומרת, דבר והיפוכו, יש אין. יש אין דוגמה. אתה צבוע, למה בלב שלך אתה לא מתכוון לזה? אתה באמת בתוך תוכך חושב שיש הבדל בין יש לאין? אתה לא יודע את זה, אז למה אתה אומר שיש הבדל בין יש לאין? למה אתה צבוע? אתה מבין מה אני מסביר? כל הקיום הזה תלוי בצביעות. אין פה שום דבר שהוא, אם לא יהיה צביעות לא יהיה קיום. אז או שאתה לא צבוע בכלל, ואז אתה הולך להם לשכל ואין קיום, או שאתה, או שאתה מקבל או שאתה צבוע וגמרנו, מה הבעיה? אתה צבוע או צבוע, מה הבעיה בזה? לא, אף על פי כן, באופן יחסי, אתה יכול להגיד, מפריע לי שהוא צבוע. עדיין, באופן יחסי, אבל אני מסכים, כי באופן יחסי כן אתה מבדיל בתור דבר. לא הבנתי, איך אתה אומר לי שאני נפטר מהאי נוחות שלי עם הצביעות? מהחצנה. קודם כל, אתה הבנת את מה שאני הסברתי, אתה הבנת שבסופו של דבר המציאות הזאת היא הצבועה הגדולה ביותר בעולם? אתה הבנת את זה? אני מבין את הבעיה אני מבין את כאילו... אתה מצליח לראות את השורש של הדבר, קודם כל אתה מבין מה השורש של הצביעות, איך בכלל הצביעות בעולם, מאיפה היא קיימת, למה הצביעות בעולם בכלל? מה השורש של הצביעות? תפסיק לחשוב על עצמך כל הזמן, תפסיק להיות צבוע. תחשוב בגדול, תחשוב, למה בכלל יש במציאות הזאת אופציה של צביעות? איפה המציאות יש בצביעות? תחשוב רגע אחד מבחוץ, איפה במציאות יש צביעות? אז אני מסביר לך, אתה רואה פה קיר, אמרתי, זה נקרא צביעות, כי במהות זה כלום, אבל זה צביעות, כי במהות זה כלום, ובחיצוני זה תשובה, זה צביעות. זה לא התחזות, שהמציאות שהיא כלום מנסה להתחזות כאילו היא משהו, זה לא צביעות. שאין שכל שאין לו הבדל בין דבר להיפוכו, הוא מנסה לדבר, אז הוא כאילו מדבר איתך, כאילו יש הבדל בין דבר להיפוכו, זה לא צביעות. אם זה צביעות, אז מה זה אומר? קודם כל תהיה מודע לזה, שאם אתה לא רוצה להיות, שאם אתה לא צבוע, אם אתה לא צבוע ואתה נגד צביעות, אז אתה לא יכול להיות קיים בכלל. אפילו להגיד אני איזה צביעות, בתוך תוכך אתה באמת קיים, יש באמת הבדל בין אני ללא אני? לא, אז למה אתה אומר שאני ולא אני? למה אתה מבדיל? למה אתה צבוע? אתה מבין את הכוונה? רבי נחמן אומר, הצדיק... כאילו, זה שאני מרגיש לא בסדר, אז מה אתה אומר לי? זה עצמו צביעות. המציאות גם לא בסדר, זה מה שאתה אומר לי, לבדי. אז או שתלך עד הסוף... לא, אני קודם כל אומר לך, שעצם זה שאתה מרגיש לא בסדר, זה עצמו צביעות. הצביעות שלך גורמת לך להרגיש לא בסדר, כי אתה לא באמת בתוך תוכחה יודע שזה לא בסדר. אבל אתה צבוע, אתה מעמיד פנים, אתה אומר, בוא נגיד שזה לא בסדר. אני אתן לך דוגמה, תגיד שיש בן אדם שהוא בסדר, חף מפשע. והשופט בבית משפט מפיל עליו תיק, נגיד אנשים מפילים עליו תיק, ואומרים, עכשיו נגזר דינך, אתה ביצעת פשעים כאלה ואחרים, ואנחנו לא רוצים אנחנו לא רוצים להיות בעד מרמה, ולכן נשלח אותך
לגזר דין מוות, נניח. עכשיו, בצד אחד, השופט מנסה להעמיד פנים, כאילו הוא בעד הצדק, מנגד העיוות הדין. אבל בצד שני, אתה יודע שהוא בכלל מעוות את הדין, כי הבן אדם הזה בכלל חף מפשע. אז זה גם צביעות, הוא כאילו מעמיד פנים שאכפת לו מהצדק, כשבפועל הוא בכלל משקר, והבן אדם בכלל חף מפשע, נכון? זאת אומרת, עצם הטענה שלו על ההוא, שהוא צבוע, שהוא משקר, זה עצמו שקר. נכון? אבל אתה עושה בדיוק את אותו דבר, אתה איש. מה היית אומר על בן אדם, שלקח מישהו חף מפשע שלא עשה כלום, תפס אותו, עצר אותו, אמר לו, אתה גנבת אותי, אתה ככה, אתה ככה, אתה ככה, ולכן בשם הצדק והיושר וכו' וכו', אני גוזר עליך וכו' וכו'. מה היית אומר עליו? מה היית אומר? היית מזדעזע בכזה בן אדם, נכון? אבל זה אתה בדיוק עושה את זה כל הזמן. על זה שאתה מזדעזע ממנו, אתה בעצם עושה אותו דבר. בעצם הזעזוע שלך ממנו, אתה בעצם עשית את מה שהוא עשה. למה? כי מבחינה אובייקטיבית, אם אתה תצמד רק לאמת, אז מה זה משנה מה הוא עשה? אין בכלל, אתה בכלל לא יודע שיש הבדל לדבר להיפוכו. ולכן מהמקום הכי עמוק בעולם, המקום הכי אמיתי בעולם, הכי ישר בעולם, אפילו להגיד למישהו שהוא... אז כל מה שאתה מדבר זה צביעות. אבל אתה קם בבוקר, ואתה בא לתוך המציאות, ואתה מתחיל למצוא בחסרונות. אתה מתחיל לתקן אותה, לסדר אותה, לשפץ אותה. אתה מתחיל לשפוט את ההוא, הוא לא בסדר, זה לא בסדר. אחרי זה הכל, אתה מדבר בשם הצדק והאמת, ואם אתה תסתכל בתוכך, הרי באמת באמת אתה אפילו לא יודע בכלל שהוא נמצא מולך, אז מה אתה מעיל עליו לראות? אתה הבנת אותי? כאילו מה שאני מבין, הרופא נתבש משהו בשם הדרך, לא? לא זוכר. בסוף מנחמן, רציתי להגיד שהוא אומר, הצדיק, כלפי חוץ, הוא נראה בן אדם רגיל לגמרי. והוא נראה כאילו כמו סתם בן אדם, אתה רואה לך ברחוב, אתה רואה בן אדם, הצדיק, אם אתה, כאילו, רבי נחמן, איך תדע איך נראה צדיק? רבי נחמן, אתה לא יכול לזהות את הצדיק לפי החיצוניות שלו, כי הצדיק הוא גם בסוג של צבוע. הוא צריך לצמצם את עצמו בשביל שהוא יראה לך אנושי. עכשיו נגיד, אתה הולך ברחוב, אתה רואה סתם אדם בשוק. תחשוב שהוא צדיק, תחשוב שבזכותו העולם קיים, תחשוב שהוא אלוהים בכלל, מה פתאום, זה בן אדם בשוק. ואיך נראה לך, ואיך אתה חושב שנראה הצדיק האמת? אותו דבר נראה. ואם יום אחד אלוהים, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאלוהים בכבודו ובעצמו החליט להתחפש לבן אדם ולהופיע. איך אתה חושב שהוא יראה? יראה בן אדם רגיל. אבל זה לראש אולי אלוהים. רבי נחמן אומר, אבל במהות שלו זה עניין אחר לגמרי. זאת אומרת, יש פה כל הזמן את הקטע של הצביעות. מה רבי נחמן אמר? מהנגלות שלי, אל תלמדו. אל תלמדו במה שאני עושה. מהנגלות. רק מה שאני מלמד אתכם. אם אתם רוצים לדעת מה לעשות, רק... תלמדו רק מה שאמרתי לכם לעשות, לא מה שאתם רואים שאני עושה. זה לא נקרא סוג של צביעות להגיד כזה דבר. אז הוא אמר להם, וכיב, הוא אומר להם, כי כלפי חוץ זה נראה שאני בעצבות, אבל באמת אני בשמחה, לדוגמה. עכשיו, או לדוגמה, והוא אמר להם, וכי אתם בכל מדברים אליי, אם אתם רוצים להיות כמוני בחיצוני, תהיו כמוני בהכל בחיצוני. אם אתם לא בהכל, אז אל תהיו, אל תנסו לחכות אותי חצי חצי. אבל מה שאני בא להגיד, שכל המהות הזאת זה צביעות אחת גדולה. זה מה שאתה אומר, יש ואין, אתה צבוע. נגיד שאתה מעביר ביקורת על מישהו, אתה צריך להבין שבעצם אתה לא פחות, אתה לא יותר טוב ממנו. אתה בעצם אכזרי לא פחות מכל אחד אחר בעולם. אם אתה אומר, הוא אכזרי, זה עצמו אכזריות. כי אתה בעצם לוקח דבר שאין לו טוב ורע, ואתה אומר, זה טוב וזה רע, ואתה שופט את המציאות לרע, זה אכזריות. אפילו שאתה אומר על מישהו, תראה איזה בן אדם טוב, הוא אתה גם אכזרי. למה? כי הוא היה טוב בלי סיבה. וכשאמרת איזה טוב, הוא אתה התכוונת בגלל סיבה. למה אתה אכזרי? למה אתה אומר שהוא טוב בגלל? זאת אומרת, תראה איזה בן אדם טוב, הוא תראה מה הוא עושה. איזה אכזרי אתה? גם מה, אם הוא לא עשה את זה, הוא לא טוב? למה אתה אומר שהוא טוב בגלל שהוא עשה? ואם הוא לא עושה, הוא לא טוב? גם אכזריות. אתה איתי? כן, אתה מבין מה אני מסביר? כן. איך זה דבר שאתה לוקח בציון ניטרלית, ואתה אומר, זה טוב, זה רע, זה כבר אכזריות. למה אתה שופט אותה? הכל פה זה צביעות.
אני מנסה להבין מה ההבדל, שיש אחד, כמו שכתוב בספר הזה, להיות אלוהים, שיש אחד שהוא צבוע והוא יודע שהוא צבוע, ויש אחד שהוא צבוע והוא לא יודע שהוא צבוע. אני מלמד אותך לדעת שאתה צבוע, להיות צבוע הכי צבוע בעולם ולדעת את זה. אבל שאפילו כשאתה אומר אני, תהיה מודע לצביעות שבדבר. כשאתה אומר רוצה, תהיה מודע לצביעות, כי תהיה מודע שמצד אמת אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אז זהו, מה שאני כאילו מחפש בכל הדברים האלה, בכל הדברים שאתה אומר לי, מה אתה מחפש? בכל הדברים העקרוניים, מה אתה מחפש? איפה ההשלמה העצמית, האמיתית שלי, עם המושג של... אז למה אתה לא מצליח להשלים עם זה? זה מה שאני מחפש. למה אתה לא מצליח להשלים עם הצביעות שבתוכך? כי אתה בן אדם צבוע. אתה כל כך צבוע, שאתה אומר, לא, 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 אני לא מוכן להיות צבוע. הצביעות שבך גורמת לך להמשיך לשקר ולהגיד שיש הבדל בין טוב לרע, ושאתה לא מוכן לקבל את זה בין אמת לשקר, או שאתה לא מוכן לקבל את זה שבן אדם אחר הוא צבוע, שאתה צבוע. אבל זה עצמו צביעות. אבל למזלך הגרוע, אתה לא מספיק צבוע, כי אם היית צבוע עוד יותר, גם למה מפריע לך שאתה צבוע? תבין כאילו מה קרה? אם לא היית צבוע בכלל, אז היית אומר, אוקיי, מבחינה אובייקטיבית, מה זה משנה מה הוא אומר? אתה בכלל לא יודע שיש הבדל בין דבר לדבר. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן, כן. אם בן אדם מביא לך מתנה, ובתוך המתנה יש פצצה, הוא צבוע? כן. בעיניך. אתה אומר לי, כן. בעיניך הוא צבוע, למה? כי זאת אומרת דבר, והיפוכו, או שהוא אוהב אותי, או שהוא שונא אותי, או שהוא רוצה לעזור לי, או שהוא רוצה להזיק לי, נכון? כן. אבל במה זה נובע? מזה שהמוח שלך פה בטוח שיש הבדל בין דבר להיפוכו. אבל אם אתה תהיה ישר ואמיתי עם עצמך וכו' וכו', אתה לא באמת יודע שיש הבדל בין אהבה לשנאה, אתה לא באמת יודע שיש הבדל בין דבר להיפוכו. למרות שזה עכשיו, אתה אומר, אבל מה זה טוב? עכשיו שאני אומר לך את זה, אתה מבין אותי חלקית. כאילו מבין את ההיגיון שבדבר, אבל אתה לא חווה את זה, מה שנקרא. אבל אני אומר לך שזה נקרא צביעות, כי אם אתה מבין את ההיגיון שבדבר, שמבחינה אובייקטיבית לגמרי אין הבדל, או שאתה לא באמת יודע שיש הבדל, אז למה אתה אומר שיש הבדל? למה אתה מתעקש להגיד, לא, אתה צבוע, אתה מעמיד פנים? למה? אולי אין הבדל בכלל. כל המהות של צביעות זה בעצם מעמדת פנים. זאת אומרת, בן אדם שהוא מעמיד פנים. זאת אומרת, בן אדם שאין תוכו כברו, שיש הבדל בין המהות לצורה. יש הבדל בין הפנימי לחיצוני. אבל כל מה שאני מנסה להסביר לך, ושתסתכל גם על הזווית הזאת, שאין בה הבדל בכלל בין הפנימי לחיצוני. במובן שאין שום הבדל בכלל. גם איזה שני הפכים זה אותו דבר בכלל. אבל אתה צבוע ואתה אומר, לא נכון, לא נכון, זה לא אמת, זה לא אמת. למה אתה עד היום לא מבין את האמת? כי אתה חושב שהאמת היא צבועה. אם עכשיו הייתי לוקח את האמת ורושם אותה על פתק, מה היה כתוב בפתק? אין הבדל בין לאהוב ללשנוא. אתה יכול לאהוב מבחוץ ולשנוא בפנים, וזה אמת לאמיתה, זה הכל בסדר גמור. מה היית אומר על זה? היית אומר שזה צביעות. לא, לא, זה צביעות, אני לא אומר, זה צביעות. אבל זאת האמת. האמת המוחלטת היא שאין הבדל בין דבר להיפוכו. אז שאין הבדל בין דבר להיפוכו, אבל אם הייתי אומר שאין הבדל בין דבר להיפוכו, אז במילה לא שייך יותר צביעות. נכון? אם אין הבדל בין דבר להיפוכו, יכול להיות צביעות? לא. לא יכול להיות צביעות. עכשיו, ומה האמת? מה אתה מבין שהאמת? שאין הבדל בין דבר להיפוכו. האמת האמיתית, אין הבדל בין דבר להיפוכו, נכון? אז אם אין הבדל בין דבר להיפוכו, אז להגיד שיש צביעות, זה עצמו צביעות. להגיד שיש צביעות, זה עצמו צביעות. אתה מבין אותי? כן. מה אתה מבין? שהמהות של הצביעות, כאילו שאני אומר שיש הבדל, יש הבדלים. למרות שזה אותו דבר. למרות שאתה לא באמת יודע את זה. אם אתה תסתכל פנימה עמוק עמוק, אתה לא באמת יודע שיש הבדל. אתה רק מאמין שיש הבדל. כל החיים שלך מוססים על צביעות אחרי גדולה. למרות שאין הכרח שיהיה הבדל, יש הבדל? מה? למרות שאין הכרח שיהיה הבדל, יש הבדל?
אמרו שלא בהכרח יש הבדל. לא, אתה לא יודע שיש הבדל. אה, אני. אתה לא יודע, אתה יודע שיש הבדל בלב שלך עמוק עמוק, אתה יודע את זה ב-100%? לא. אז למה אתה מדבר כאילו אתה בטוח שיש הבדל? אתה צבוע. אתה כאילו מעמיד פנים, לא, בוא נעמיד פנים שיש הבדל. אתה יודע שיש הבדל, אולי אין הבדל. אתה מבין אותי? כן, כן. כאילו, אם אני אומר ש... עזוב שלא תהיה צבוע בכלל, ואז אל תגיד שיש הבדל אם אתה לא יודע, ואז לא תגיד כלום, או שתקבל שאתה צבוע. אל תהיה צבוע ותעמיד פנים שאתה לא צבוע. אבל אפילו להגיד למישהו שהוא צבוע זה עצמו צביעות. רגע, כאילו, מה אני חושב שאני מרגיש ככה? אני חושב כאילו, הרי אין הבדל. למה אני חושב שיש הבדל? מה? כאילו, הרי יש מהות וצורה. למה אני בצורה? למה אני לא במהות? זה מה שאני חושב. לא הבנתי. אני אומר, איפה תחושת הצביעות שלי? מול עצמך? מול עצמי. כי אתה לא חושב שאתה יש... זה מה שאני מרגיש. נכון, לדוגמה. למה אני צורה? אבל זה עצמו צביעות. כי אתה חושב שיש הבדל בין מהות לצורה, למרות שאתה לא באמת יודע את זה. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן, כן. הצביעות שלך היא בזה שאתה חושב שיש דבר כזה צביעות. כאילו שההבדלה שאני עושה בין המהות לצורה זה כבר צביעות. כן, אני אומר לא, אבל... כי זה לא מוחלט אצלי. נכון. אולי באמת אין הבדל בין מהות לצורה. אבל זה לא הגיוני, איך יכול להיות מה אין הבדל? זה אין סוף וזה צמצום. זה יש, זה אין, זה יש. זה אין הבדל, זה יש הבדל. אתה בטוח שיש הבדל בין יש הבדל, אין הבדל, אולי אין הבדל בין יש הבדל, אין הבדל. אתה נגיד אומר אין הבדל, יש הבדל, לא משנה, כן משנה. ואתה בטוח שיש הבדל ביניהם. ואתה, פה זה הלא משנה, פה זה הכן משנה, פה זה אין הבדל, פה זה יש הבדל, נכון? אבל אולי אין הבדל ביניהם בכלל. זאת אומרת, אין הבדל, אבל פה יש הבדל, פה אין הבדל, נכון? יפה, וזה עצמו צביעות, כי אתה לא באמת בטוח שיש הבדל ביניהם. כאילו, נגיד בנושא שלי, אני לא בטוח שאני קיים? אתה לא בטוח בכלום. יש משהו שאתה בטוח בו ב-100%? עצם הקיום. אתה מבין שכשאתה חושב על אני קיים, אתה גם חושב על אני לא קיים. איך אתה יודע שאתה קיים? כי אתה חושב שיש הבדל בין דבר להיפוכו. אם לא היית יודע שיש הבדל בין דבר להיפוכו, היית יודע שאתה קיים? אם לא היית יודע שיש הבדל בין יש לאין, היית יודע שאתה קיים? יכול להיות שלא. אם אין הבדל בין יש לאין, אם נגיד בתוכך, מכניסים פקודה, אין הבדל בין יש לאין. אתה יכול לדעת שאתה קיים? אם אין הבדל בין יש לאין, אז איך אתה יודע שזה אני וזה לא אני? אבל כל הקיום שלך מבוסס על יש הבדל בין אני ללא אני. בין יש לאין. בין אני ללא אני, וזה מבוסס על יש הבדל בין יש לאין. הבנת? בין אני ללא אני. וזה מבוסס על יש הבדל בין יש לאין. יש אני, אין אני. יש אני, אין אני. אבל אני מבטיד. מה? אבל אני מבטיד. יש אני. לפני שאני מבטיד, יש אני. אם אני אין הבדלה בכלל. לא, לא, אם אין הבדלה אין אני. ולמה אני מבטיח? לא, למה? ולמה אני... צריך שיהיה אני כדי שיהיה אבדיל. לא, צריך שיהיה אבדיל כדי שיהיה אני. אתה כלום שמתחזה למשהו. אבל אני מבדיל, מה? אלא מופשטת סתם, כלום. מה, סתם, סתם, אולי סתם, הנה, סתם, כלום, פתאום אני יודע, אולי סתם באמת, איך אתה יודע שלא, אולי סתם. לא, לא יכול להיות, אולי יכול להיות, אולי זה סתם באמת. כאילו אם אני לא קיים ברור שאני להבדיל גם. אולי אתה לא קיים ולא מבדיל. אתה אומר, לא, זה לא יכול להיות. אולי זה יכול להיות.